מי שרוצה באמת להיות שמח, חייב להעריך את עצמו. להעריך את מה שהוא עושה. היום אתם חוזרים הביתה, וכל אחד אומר לעצמו, בורא עולם, עשיתי טעויות היום. יכול להיות שעברתי עבירות ואני מבקש ממך סליחה. אבל בורא עולם, אני יודע שהיום זכיתי ללמוד תורה. ואני מודה לך שזכיתי להיות בר מזל שאני לומד תורה. אם תדעו להעריך את מה שאתם שווים, תהיה לכם שמחה שמחה אמיתית בחיים. אתה יודע מה אתה שווה, אחי? אתה יודע מה אתה שווה? לא מספיק. כי אם היית יודע, באמת היית שמח. אני גם רוצה להיות יודע, אבל בוא נעבוד על זה ביחד. ללמוד את הדברים הטובים שיש בך, של כל אחד ואחד מכם. הדרך של השמחה מובילה לגן עדן. הדרך של העצבות מובילה למקום אחר, אני אפילו לא רוצה להגיד את השם הזה. הדרך של השמחה תוביל אתכם למקומות הכי טובים בעולם. שמחים או לא שמחים? נשמענו את השמחים, אני בן אדם מאושר ובן אדם שנהנה. אני מאחל לכם שתהיו אנשים מאושרים כל ימי חייכם,